ונלחמו והם היו מעטים וחלשים ולא הייתה מחשבה כלשהי שהם יכולים לעמוד במלחמה הזאת אבל הם החליטו שמותר למות עם התורה, עם הקדושה שלנו, עם התהורה שלנו ולא לחיות בלי תורה או בלי טהרה והשם עשה נס ומסר גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וזה דין ביד עוסקי תורתך והנס של השמן הוא הנס קטן מאוד ששמן במשך שמונה ימים בבית המקדש זה לא נקרא נס גדול אבל מזה קיבלו אישור מאת השם שהם צודקים במעבר שלהם להעניק דווקא של מותר וזו הייתה שמחה ובזה אנחנו מסמרים את הנס ובכל שנה ושנה שאנחנו מדליקים על חנוכה אנחנו מדליקים אור של תקווה ומוסיפים אור על אור עד שמגיע האור הגדול אור הגאולה השלמה של משיח צדקנו, אור חדש שיאיר את ציון וירושלים, ומשם תבוא ברכה ואורה לכל העולם. ואנחנו אומרים גם היום להודים, תהיה אורה ותהיה תורה ותהיה שמחה ותהיה קדושה, ונמשיך לקוות ולהתפלל עד שיופיע משיח צדקנו ויגאלנו במהרה בימינו.